שלום לכן ולכם צופי וצופות ערוץ כנסת, אתם ביניר מטווח, אנחנו כאן עם הכנסת ה-24 שמתחילה לעשות את דרכיה הראשונים, בתקווה שיתנו לה את ההזדמנות להמשיך ולעשות כאן משהו משמעותי עבורנו, עבור האזרחים, וזה לא תהיה עוד כנסת מעבר כמו ממשלות המעבר בשנתיים האחרונות. מה עוד צפוי להיות כאן? מה הולך להיות פרט גם לעניין הפוליטי? אולי ננסה להבין. נמצא איתנו חבר הכנסת יאיר גולן, מרץ, שלום. שלום, אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים. אתה יודע מה, מיד נגיע לעניינים הפוליטיים, אבל לפני כן, והיה והכנסת תאריך ימים, מה המטרה העיקרית שלך לקדם כאן בתוך הכנסת, כחבר כנסת? קודם כל, בוא נראה שהיא תאריך ימים. כן, זה בטוח. בוא נראה שתקום קואליציה יציבה. בוא נראה שבאמת נחזיר איזושהי תחושה של נורמליות לציבור הישראלי. ונאמר בינינו לבין עצמנו שתחושת נורמליות תלויה בראש ובראשונה שנאשם בפלילים לא יהיה כהן כראש ממשלה. זה הייתי אומר, האלף בית זה ראשית הצירים. הדבר השני, אני חושב שצריך לראות שגורמים שבעבר הוחרמו מהכנסת, תומכי כהן החי, שלא יישבו בכנסת הזאת. זה דבר שלדעתי בושה לכנסת ובושה למדינת ישראל. אבל זה כבר קורה. אז אתה שואל אותי מה יחזיר אותנו לנורמליות. אז קודם כל שהאנשים האלה לא יהיו בשלטון. והדבר השני, כמובן, בהסתכל על החלופה, זה להקים ממשלה שתדע לתפקד. זה לא פשוט. יש פה איזה 7-8 מפלגות שטוענות להיות שותפות בקואליציה הזאת. זו קואליציה מאוד מאוד מורכבת, קשה מאוד לניהול, שתצטרך להסכים מראש במה עוסקים ובמה לא עוסקים. כן. נגלה לצופים שלנו שרגע לפני ש... התחלנו את הרעיון הזה, אז דיברנו על מה עליך בימי אלה, ואתה אמרת, מה שחשוב לנו כאן זה להחזיר את השמאל לשלטון, בזה אנחנו עובדים וזאת המטרה. בדרך שעכשיו נקראת בדרכו של השמאל או בדרכה של מרץ, כשבנט ראש ממשלה, זה להחזיר את השמאל לשלטון? קודם כל אני מתפלא על כל אנשי התקשורת. בבקשה. למה מכתירים פעם אחר פעם את בנט כראש ממשלה? אני, מבחינתי זה ממש לא מובן מאליו, וזה לא איזשהו צעד שהוא טבעי והגיוני. אתה שואל אותי מה הגיוני? כן. אם נתניהו לא ראש הממשלה ומתגבשת קואליציה נגדית, היא צריכה מי שצריך לעמוד בראשה זה יאיר לפיד. אני מבין שהוא כרגע בארצות הברית, כן. אבל הוא צריך להיות פה. אגב, ולי... לא מוזר קצת שהוא בארצות הברית? אני לא יודע, אני לא מנהל אחרים. לא שופט אותו, בסדר. תשאל אותי על מרץ, אני אדבר על מרץ, אבל אני חושב שבאמת צריך לעשות עכשיו עבודה יוצאת מן הכלל, להשקיע אינספור מאמץ. על מנת להקים ממשלה חליפית לשלטון נתניהו. כן, זה לדעתי היעד העליון. אבל בתוך הסיפור הזה, כשאתה רוצה את יאיר לפיד, אז אתה שם גם את גדעון סער, שאני לא יודע אם הוא נפשית נמצא מחשבתית, הוא ורשימתו, חלק מתוך ממשלה שבה הרשימה המשותפת חברה, רע"מ חברה, והראש ממשלה הוא יאיר לפיד. והם יניר, חלק מהגוש הזה. זה שאלה מצוינת. כן. ואני חושב שיש פה שני נדבכים מרכזיים. האחד... זה למנוע מנתניהו, אדם שנאשם בשלושה כתבי אישום, שגורר את ישראל בעיניי לעברי פי פחת, זו כמובן עמדתי הפוליטית, המוצקה מאוד. אני חושב שזה קודם כל המשימה הראשונה היא למנוע מנתניהו להקים ממשלה. והדבר השני, אני חושב שלפיד רץ עם זה בבחירות, זה להחזיר מימד של שפיות לחיים הפוליטיים שלנו. ומימד של שפיות לחיים הפוליטיים זה אומר שראש המפלגה הגדולה צריך להוביל את הקואליציה הזאת. זה לדעתי מה שמתבקש. היה ובגלל שיקוליו של לפיד, או לא יודע, לא תהיה שום אפשרות אחרת, ובסופו של דבר מישהו אחר יעמוד בראש הממשלה לתקופה כזאת, לתקופה אחרת, בסדר, גם אז אנחנו נצטרך לקבוע במה עוסקים, ועוד יותר חשוב, במה לא עוסקים. אתה יודע, אמירה כזאת שבעצם של ממשלה, קודם כל תקופה מוגבלת, טוב, יכול להיות שאולי יש בזה יותר הגיון מאשר עוד מערכת בחירות חמישית, אבל ממשלה שקובעת מראש במה היא מתעסקת, ובעיקר במה היא לא מתעסקת, לי באופן אישי נשמע לא רציני, הרי ממשלה עוסקת במלא דברים, יש 1,000 סוגיות בערך בשבוע, היא לא יכולה להחליט, טוב, בזה אני לא מתעסקת. אתה צודק ולא צודק. Okay. נכון שיש דברים שנכפים על הממשלה, הממשלה לא סוברנית להחליט, אנחנו עוסקים רק בזה ובזה, כי יש גם עולם חיצון שלעיתים כופה את עצמו. אבל הממשלה כן יכולה להחליט שבנושאים של דת ומדינה, מסיבות כאלה ואחרות, לא עוסקת. גיוס, לא... עכשיו חוק הגיוס, מה זה היא לא עוסקת? בג"ץ אומר, חבר'ה, אתם צריכים לחוקק את החוק, או אחרת כולם מתגייסים. דווקא זו דוגמה מצוינת. בבקשה. זה נושא שגררנו אותו כל כך הרבה נכון. שנים, ולא הכרענו בו כל כך הרבה שנים, יהיה אפשר כנראה להחליט שלמשך השנתיים הקרובות לא עוסקים בכך.
או שעוסקים, אני לא יודע מה, בנדבחים מסוימים ובאחרים לא עוסקים. תראה, אני לא רוצה לעשות עכשיו בשידור שכזה מין מסע ומתן קואליציוני, כי זה מסע ומתן עם עצמי. אבל זאת אמירה מאוד עקרונית שלכם, של מרץ, ובכלל שכל הגוש הזה, של ממשלה שמתעסקת בדברים נקודתיים, אבל אי אפשר. בוא, אני רוצה לומר לך, מרץ אחד החליטה עם עצמה, אני מדבר כל חברי הכנסת, החלטנו בצורה ברורה וחד משמעית, שאנחנו רוצים לשבת בממשלה. ואנחנו מבינים היטב שזו ממשלה מורכבת ושנידרש לוויתורים. אנחנו לא גמישים עד אינסוף, אבל אנחנו מבינים שנידרש לגמישות. ואני אומר לכל השותפים הפוטנציאליים, כן, צריכה להיות פה גמישות מפליגה. וחוץ מגמישות, יצטרך לקום מנגנון ליישוב הסתירות. איזשהו מנגנון מוסכם שאומר, ממשלה כזאת, מורכבת שכזאת, אלה הכללים לניהולה. ואם יש סתירות, כך פותרים את הדברים. אין דרך אחרת. וצריך לומר למי שמצטרף לנו בנקודה הזאת, כשאתה מדבר על ממשלה, אתה לא מדבר על ממשלה בראשות נפתלי בנט, עם אנשים בתוך הגוש שלכם, אתה מדבר על מה שנקרא כביכול, גוש הומוגני שמתנגד לנתניהו, מיאיר לפיד עד הרשימה המשותפת. זאת הממשלה בראשך כשאתה מתאר ממשלה, לא? תראה, אנחנו מנהלים עכשיו כביכול מסע ומתן לא, קואליציוני. לא, רק כדי שאני אבין, לא. לא, כי אז אני אומר לך, אני לא יודע, אני לא יודע, הרי יש, אתה יודע הרי שיש יותר מחלופה אחת. נכון. ועם תמיכה מבחוץ, בלי תמיכה מבחוץ, ובאופן כזה ובאופן אחר, ולפרק זמן מלא ולפרק זמן מוגבל. כלומר, אתה מדבר על כל החלופות שהן אופשרות. אני חושב שכשאני מסתכל ואני ממצא מכל החלופות האפשריות, שפרשנים פוליטיים עוסקים בזה לא מעט, ואני לא צריך לחזור על הדברים, אני הייתי אומר דבר פשוט, אחד, צריך להסכים מהם קווי היסוד, לא פשוט בכלל, ושתיים, מנגנון לניהול מצבי הקונפליקט האלה שיכולים להיות, או טבעי שיהיו, במפלגה שאיננה הומוגנית מבחינת גישתה לחיים. טוב, אם אני בוחר את אחת החלופות שהיא אולי המורכבת יותר, אני רוצה לחשוב מה הקשר או מה החיבור בין יאיר גולן לאילת שקד. באיזה נקודות השקה יש בין שני חברי הכנסת האלה? תראה כמה בעיות אנחנו צריכים לטפל בהן בעת ובעונה אחת. כן. אנחנו נצטרך לטפל, למשל, בנושא האיראני. מה שאני מזהה היום זה אפשרות לא בלתי סבירה, שראש הממשלה מנסה לחמם את הנושא הזה. אני חושב שאני יכול להסכים עם איילת שקד, שכפעולות נגד איראן צריכות להיות באמת מתחת לרדאר. אנחנו יכולים להסכים שהפעולות האלה צריכות להיות כאלה שלא יוצרות הסלמה במצב הביטחוני-מדיני של מדינת ישראל. וכן, אנחנו יכולים להסכים שעל קווי יסוד, על איך דנים מול האמריקאים, באופן שההסכם העתידי שהם הולכים אליו, ובוא נודה, הגיע הזמן שנודה בינינו לבין עצמנו, ביידן ילך להסכם. לגמרי. אנחנו יכולים כן להסכים על מה הם קווי היסוד של ההסכם הזה, או איך אנחנו רוצים להשפיע על ההסכם הזה. לכן אתה שואל אותי, אני יכול לסכם דברים עם הילד שקד? התשובה אחד משמעית, כן. אני רוצה לחזור אליך לביטחוני, אבל בכל זאת נשאר עוד דקה רגע בפוליטי, כי נושא איראן הוא במרכאות קל מדי, זאת אומרת, זה ביטחון ישראל, קונצנזוס הוא רחב. אבל אפילו בנושאים כלכליים, התפיסה שלך היא שונה משל אילת שקד, בנושאים אזרחיים, באופן חלוקת המשאבים. בוא ניקח את הכלכלי. בבקשה. כי הוא באמת נושא שהם באים בגישה ניאו-ליברלית כלכלית, נכון. גישה שקשלה בכל העולם, נוכח משבר הקורונה, אבל זהו גישתם, ואנחנו באים בגישה של מדינת רווחה. כל הפעולות שבוצעו בישראל בחודשים האחרונים, סביב משבר הקורונה והמשבר הכלכלי, היו בכיוון של מדינת רווחה. אבל לשעת חירום. אגב, לשעת חירום. נכון, זה לא מפליא דרך אגב. שעת חירום דרך אגב בנושאים כלכליים היא לא שעת חירום, זה תקופת חירום. זה גם נכון. כשאירופה התאוששה ממלחמת העולם השנייה, היא הלכה לכיוון של מדינת רווחה בגדול, בענק. וכנראה שכל העולם ילך לכיוון הזה עכשיו, כי אין ברירה. ואני אומר לילד שקד, עם כל המלל הגבוה גבוה, של לשחרר את הכל ורגולציה חופשית וכן הלאה, ואין אפס מעורבות ממשלתית, כנראה שאנחנו, בחלק מהדברים שהם חלום חיינו, נצטרך להתפשר, אבל כנראה שאת תצטרכי להתפשר יותר בנושאים הכלכליים, וללכת לכיוון שבסופו של דבר, מדינה במשבר כלכלי צריכה לתמוך את אזרחיה, צריכה ליזום, צריכה להיות יותר פעילה במישור הכלכלי, כדי לעורר את המשק, כדי להחזיר את המשק לשגרה, ולכן כנראה שהחיים יובילו אותנו לאיזושהי פשרה הגיונית בנושא הזה. אני מציק לך עוד קצת בעניין הזה, כי בעניין הכלכלי דווקא מעניין אותי. צריכים להעביר תקציב, מה שלא קרה פה כבר 3 שנים בערך, אולי אפילו יותר. 3 שנים, 2018. בסוף יש פה חלוקה תקציבית.
ולכל אחד יש את הציפור הנפש שלו, דברים שחשובים לו. גם פה צריך איכשהו למשוך את הסמיכה, הרי הכסף הוא לא בלתי נגמר. אני כבר אומר, זה יהיה קשה מאוד, סדרי עדיפויות הם אכן שונים. אני לא חושב שזה פשוט, אבל אני חושב שבקווי יסוד של הממשלה, נצטרך לומר במה משקיעים בכל תנאי. אני חושב שלהשקיע במערכת הבריאות לא תהיה ברירה. אני מעריך שבמערכת החינוך, אחרי כל החולאים שהתגלו במשבר הזה, נצטרך להשקיע ולהשלים דברים שלא קוימו או לא קודמו תוך כדי המשבר. נושא תשתיות, יש כמה וכמה נושאים תשתיתיים, דרך אגב, שפה ההבדלים בין ימין ושמאל הם מזעריים, כמה וכמה נושאים תשתיתיים שנצטרך לקבל בהם החלטות. אז אתה שואל אותי מראש, הכסף הגדול או האבנים הגדולות אין שם ונוכל להסכים עליהם. כן. יהיו דברים במחלוקת. טוב, זה... תקציבי הבטחה להתנחלויות. בדיוק. לא, לא, אני אומר, יהיו נושאים במחלוקת. לא, לא רק הבטחה, אתה יודע, הקבוצה להתיישבות, התיישבות הצעירה. אמן לי, אני מכיר את כל הנושאים האלה היטב. אני חושב שיהיו דברים שאנחנו... חטיבה להתיישבות, כן. יהיו דברים שבמסע ומתן קשוח מהסוג הזה, באמת מורכב מאוד, נצטרך... גם אנחנו, גם הם, להתפשר ולהגיע לאיזשהו עמק שווה. ואני אומר שוב, יהיו דברים שאני צריך לומר, חברים, זה בשנה הקרובה או בשנתיים הקרובות, לא יקודם, למרות שזה ציפור נפשנו וזה ציפור נפשש, זה ציפור נפשכם, אין מה לעשות. אנחנו מסכימים שלא להסכים בנושא הזה, והנושאים האלה לא יקודמו, לא יטופלו. אני רוצה לתפוס אותך באמת עוד שני נושאים לקראת הסוף, שניהם נורא גדולים, אבל בכל זאת, בנושא האיראני, מי שלא זוכר, סגן הרמטכ"ל, אלוף במילואים, בתוך המארג הזה, ואתה כבר אמרת את ההיבט הפוליטי שנתניהו לדעתך אולי מנסה לחמם, אבל באיזשהו מארג ציר איום כזה או אחר, יש עניין לתת פומבי באופן מדוד לחלק מהפעולות כדי לומר, חבר'ה, אנחנו עם העין עליכם. זאת אומרת, לא הכל תמיד חשאי, זה חלק משיקול, לא? אני חושב שמי שצריך לדעת יודע. ומהיכרותי המאוד מעמיקה, אתה ממש לא צריך ליזום פה פעולות בתקשורת. ממש לא. ואני חושב שזו חוסר אחריות. וזה מתוזמן? אני יכול להגיד לך בראייה ארוכת שנים, אני מתעסק עם זה הרבה שנים, העדיפות המוחלטת למדינת ישראל היא לשמור את הכל מתחת לרף התודעה הציבורית. תמיד? תמיד. אני לא רוצה להגיד, אתה יודע, תמיד זה never say never, okay. כן? אבל יכול להיות שיהיה מקרה יוצא דופן כזה או אחר. אבל הכלל המנחה הוא שמור את זה מתחת למרחב התודעה הציבורי, מכיוון שזה מבטיח את ביטחון ישראל בצורה טובה יותר. זה מאפשר לאיראנים מרחב הכחשה. זה מאפשר לנו מרחב הכחשה. זה לא נכון לקחת אחריות על דברים שאולי זה מפאר ראש ממשלה, וזה אולי מחמם את הגזרה למי שמעוניין בעניין הזה, אבל זה רע מאוד לביטחון ישראל. כן. אגב, הטיעונים לגבי ראש המוסד, שלוקח חלק בתוך הסיפור הזה, מה דעתך זה? אני מתארס לי שאתה מכיר אותו. אם ראש המוסד עושה שליחויות עבור ראש הממשלה, שהתכלית שלהן היא פוליטית, ולא תכלית ביטחונית, הרי זו שערורייה מעין כדוגמתה. ואני אומר בנושא הזה, אין פשרות, אסור, אסור תכלית האיסור, שמי מגורמי הביטחון בישראל, שבק, מוסד או צהל, יעסוק במעשים פוליטיים. זה זיהום חמור של הזירה הציבורית. ממש לקראת סיום, כי היו הרבה מאוד תגובות לגבי הנאום של נתניהו בערב יום השואה, אני אזכר בנאום שלך, 2016 זה היה? 2016. 2016, נאום שנקרא נאום התהליכים, ככה כינו אותו, ואתה אמרת שם בשורה, אולי שורת המחץ, שאתה מזהה בחברה הישראלית, תהליכים שקרו לפני 70, 80 ו-90 שנה. מאז 2016, על הציר הזה של 70, 80, 90 שנה, אתה רואה את ההתקדמות? אנחנו מתקדמים כמו מה שקרה בגרמניה? אני חושב שחד משמעית, לאו דווקא גרמניה, אבל גם מארצות מדינות... גרמניה, אמרתי, באירופה. אמרתי באירופה כן. בכלל ובגרמניה כן. בפרט. נכון. זה מה שאמרתי. נכון, אני זאת. כן, נכון. אבל זה, אני אומר לך בצורה הכי ברורה. מאז המצב הוחמר. המצב הוחמר. אנחנו, בואו נסתכל מה מצבנו מבחינת דמוקרטיה מתפקדת. יש פה ממשלה שבכל התקופה האחרונה הייתה מנופחת, לא יעילה ובזבזנית. יש פה כנסת שבקושי מתפקדת ובוודאי לא ממלאת את תפקידה כגורם המפקח על פעולות הממשלה.
גם התקשה מאוד לחוקק איזה שהם חוקים בצורה שיטתית וסדורה. ויש בית המשפט שעובר החלשה שיטתית וקבועה תחת לחץ ציבורי בלתי מתון, mm-hmm. כולל ראש ממשלה שעומד בפתחו של בית המשפט ויוצא כנגד מערכת אכיפת החוק. ולכן המצב היום הוא חמור יותר מאשר ב-2016. ישראל מתדרדרת לכיוון של מה שנקרא בעגה ההונגרית דמוקרטיה לא ליברלית. בשפה פחות מכובסת קוראים לזה דיקטטורה. אני אשאל אותך שאלה גסה ברשותך לסוף. מה, החברה הישראלית, אם ראש, מי שעובד בראשה, עוברת סוג של פשיסיזציה, נאציזציה? מה היא עוברת? תראה, בוא ניקח אדם שהוא גזען אמיתי, איתמר בן גביר, שהיה אחראי על נוער כך. היה מה שנקרא יצק מים על ידיו של הרב מאיר כהנה. בוא נאמר בינינו לבין עצמנו, האיש הזה היום בכנסת. בתוך סיעה שנחשבת כלגיטימית, קוראת לעצמה הציונות הדתית. זה לא הציונות הדתית שאני מכיר. זה לא הציונות הדתית שעם בני אני שירתתי באמת בכל תפקידיי בצהל. מה קורה כאן? באמת, מה קורה כאן? זה תהליך שאנחנו יכולים להגיד עליו, מכה קלה בכנף? לא. זה תהליך חמור ביותר שמראה שהחברה הישראלית, שמובלת על ידי נתניהו, הגורמים הדומיננטיים בה, אחד, זה גורמים מושחתים, שתיים, זה גורמים גזעניים, לאומנים קיצוניים, ושלוש, חרדים. מי שחושב שעתיד ישראל ייבנה טוב יותר על ידי, על ידי הקומבינציה הזאת של חרדים, לאומנים קיצוניים ומושחתים, זה מה שנקרא בונה מדינה כמו שצריך, שיבוסם לו. אני מכיר כמה וכמה אומות שקרסו תחת עקרונות שכאלה. חבר הכנסת יאיר גולן, מרץ, אני מודה לך על הדברים האלה, תודה. תודה לך. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית שיניר מתווח. שמעתם צד אחד של התמונה, מאוד מאוד ברור דרך אגב, לגבי הפוליטיקה, טוב, זה קצת יותר מורכב, אתם יודעים איך זה. אנחנו נהיה פה גם בפעם הבאה, עמדה אחרת, אולי אותה עמדה, תהיו איתנו, להתראות.